בוקר טוב, בוקר של חג במדינת ישראל, חג ירושלים, יום ירושלים שמח. אנחנו כאן בשידור חי מהמקום הכי מרגש במדינת ישראל, כאן בכותל המערבי, בבירת ישראל, ירושלים, העיר שהיא תמיד הלב ובלב של כולנו, ירושלים שבלב. בוקר טוב רחלי, בוקר חג טוב, שמח. יום ירושלים שמח. טל, איזה כיף להיות איתך כאן. וגם נגיד בוקר טוב לכל התלמידות והתלמידים. יש לנו כאן בתי ספר מכל מדינת ישראל, בתי ספר מירושלים, מחולון, מתל אביב, מחיפה, מחדרה, מגדרה, אפילו מהנגב המערבי ובצפון מקריית שמונה, משלומי, מים סוף עד ים כנרת, מדן ועד אילת. שלום לכל התלמידות והתלמידים ובהצלחה. בוקר טוב לך, טל, לך ולכל התלמידות והתלמידים שאיתנו מכל רחבי הארץ. כל מילה, במיוחד כאן בירושלים, כל מילה בסלע. לא חשוב בני כמה אנחנו, לא משנה היכן אנחנו נמצאים בעולם, העיר הזאת, המקום הזה, נוגע בכל אחת ואחד מאיתנו. ירושלים תמיד נמצאת בלב של כולנו. מעבר לכך, כולנו עוברים שנה מורכבת, שנים מורכבות בארץ ובעולם, וזה ממש לא ברור מאליו שאנחנו נמצאים כאן בירושלים, בירת הנצח, ביום המיוחד הזה. נכון, בהחלט, זה מה שהופך אולי את היום הזה ליותר מרגש ולחגיגי במיוחד, וזה גם הרגע להצדיע ולהגיד תודה ענקית בשם כל תלמידי ישראל, לכל הלוחמים, לכל הלוחמות שלנו, באוויר, בים וביבשה, ולכל כוחות הביטחון ששומרים עלינו ושבזכותם אנחנו כאן, עם ישראל חי. אנחנו מצדיעים מכאן, מרחבת הכותל, ביום ירושלים, לחיילי צה"ל ולכוחות הביטחון, ורוצים להגיד כל הכבוד לצה"ל, גם בסדיר וגם במילואים. וגם צריך להגיד מילה לכל הילדות והילדים וההורים, לעורף הישראלי שעומד בגבורה, מרים את הדגל. אז באמת מגיע לנו לחגוג חג יום ירושלים שמח ישראל. טל, הלב שלנו גם עם המשפחות השכולות ועם הפצועים בגוף ובנפש, וזה המקום לאחל חג ירושלים שמח לחברים בקהילות היהודיות בעולם שחווים תקופה לא פשוטה בלשון המעטה, ולהניף דגלי ישראל ברחבי העולם זה לא דבר שהוא מובן מאליו. וטל, עד לפני מספר שבועות, רחבת הכותל, ממש כאן מאחורינו, הייתה ריקה לחלוטין בעקבות מבצע שהגת הארי. ואני כל כך שמחה ומתרגשת לראות את רחבת הכותל מלאה בתלמידים ותלמידות, לשמוע את השירים כאן מאחורינו, מבקרים, מתפללים. חג שמח ירושלים. אני חייב להגיד לכם, תלמידות ותלמידים, אנחנו כל פעם מתרגשים מחדש ברגע הזה. אנחנו עומדים כאן מעל רחבת הכותל, רואים את כל מי שבא לחגוג בר מצווה, את כל המתפללים, את כל תלמידי המכינות, את כל המבקרים שמגיעים להגיד תודה ירושלים ולחגוג את החג הנפלא הזה. ואין יותר מרגש מלראות את חיילי צבא ההגנה לישראל הגיבורים שכבר דיברנו עליהם, ואני חייבת לומר לך שיש לי את הזכות לעבוד כאן כל יום, ואני אף פעם לא מתרגלת לנוף המיוחד הזה ולמקום הנפלא הזה. אבל אני חייב להגיד שאני קצת מקנא במקום העבודה של רחלי, שממש מגיעה לרחבת הכותל כל בוקר לעבודה. אז אנחנו נחגוג יחד איתכם תלמידי ישראל יום ירושלים, חג ירושלים. אז אולי רחלי, למי שלא יודע, תספרי ככה בכמה מילים מה מציין היום החשוב והמיוחד הזה, יום ירושלים. לגמרי, בדיוק בשביל זה אני כאן. אז לאחר ההכרזה על הקמת מדינת ישראל נפל חלקה המזרחי של ירושלים, ובו גם הכותל המערבי והעיר העתיקה לידי הירדנים. במשך 19 שנים לא יכלנו לפקוד את הכותל, עד שבשנת 1967 בכ"ח באייר שחררו חיילי צה"ל את העיר העתיקה ואיחדו את שני חלקיה לראשונה. לאחר 19 שנים הייתה את האפשרות להיכנס שוב לעיר העתיקה ולהגיע לכותל המערבי. התאריך הזה נקבע לציון יום ירושלים. אין על ירושלים העיר שחוברה לה יחדיו. ירושלים באמת בלב של כולנו, בירת הנצח, בירת הקודש של עם ישראל לדורי דורות.
לשידור המיוחד שלנו אפשר להתחבר מכל מקום, גם בארץ וגם בעולם. אז בואי נספר להם איך מתחברים ולוקחים חלק בכל החידות ובכל התוכן הבאמת חשוב, מיוחד ומרגש שהכנו לתלמידי ישראל בארץ ובעולם. אז בהחלט טל, זה הזמן להתחבר לפלטפורמה האינטראקטיבית שלנו כדי שתוכלו להשתתף בכל החידות שלנו בשידור. סרקו את הברקוד שמופיע עכשיו על המסך ותוכלו להשתתף בחידות שיעלו במהלך השידור. אז הנה הברקוד, אתם עכשיו בכיתות, אני יודע שאתם מתרגשים. זה הרגע לסרוק את הברקוד, להיכנס עוד רגע, הרבה מאוד חידות שהכנו לכם. יהיה מעניין לדעת איזה בתי ספר הם אלופי ירושלים. אולי בית ספר נבון מתל אביב, אולי בית ספר רבין מחולון. אני יודעת לספר לך שצופים בנו עכשיו בית ספר אגרון מירושלים, וואו. בית ספר ממד גוננים מירושלים ובית ספר מורשת זבולון מגבעת שמואל, מכל רחבי הארץ. ועוד הרבה תלמידות ותלמידים, הרבה בתי ספר, אז בואו תעשו כבוד גם לבית הספר שלכם, גם ליישוב שלכם, כי מחכה לנו שידור מאוד מיוחד, בהשתתפות שר החינוך של מדינת ישראל, יואב קיש, וגם רב הכותל, הרב שמואל רבינוביץ', יהיה ממש עוד רגע כאן איתנו בשידור המרגש. אנחנו גם מארחים היום בני ובנות מצווה מהיישוב הצפוני ביותר, מהיישוב שלומי. הם לא הספיקו לערוך בר מצווה ובת מצווה בעקבות המלחמה, בעקבות האזעקות. רק תביני רחלי, בשלומי, ביישוב הצפוני, זה 7 שניות להיכנס למרחב מוגן. זה בלתי נתפס, מה שהילדים הגיבורים האלה, ילדים גיבורים משלומי, עם מה הם מתמודדים. תכף לחגוג להם בר מצווה. כי מי שהדריך את החברים היקרים משלומי כאן, הוא גם מדריך צעיר, שלמד להדריך כאן במנהרות הכותל, ולא תאמינו, הוא גם שף, והוא רק בן 13, אריאל נועם זיידן, והוא הכין לחיילים ולכוחות הביטחון ששומרים עלינו, וכמובן גם לך טל, הפתעה מיוחדת שנטעם אותה לקראת סוף המשדר. נהדר, אז אנחנו נשיר בירושלים גם עם משה קורסיה הנפלא, שכבר אני שומע מחמם את מטרי הקול ומכין את הלהקה שלו לקראת השידור, וגם תהיה איתנו כאן לראיון מיוחד ומרגש מאוד, לא אחרת מאשר טליק גבילי, אמו של החלל החטוף האחרון, מגן הלאומים רני גבילי. עליו נאמר, הראשון לצאת והאחרון לחזור. וואו, זה כל כך מרגש. אני זוכר שבשנה שעברה עמדנו כאן, איחלנו והתפללנו לשובם של כל החטופים, החיים והחללים שישובו הביתה, והנה טליק תהיה היום איתנו. נכון, היא נמצאת כאן איתנו והיא מציינת את יום הולדתה, והיא בחרה להיות איתנו ועם כל ילדי ישראל ביום המיוחד הזה שלה ושלנו. נעניק לה חיבוק מיוחד מכולנו, והיא תמיד תמיד בלב של כולנו. טוב, תשמעי רחלי, זה באמת שידור מרגש, ביום חגיגי ומרגש, ואני חייב להגיד לכם, ממני, אתם עושים כאן עבודת קודש, עבודה כל כך גדולה. כל פעם שאני מגיע, עוד אתר, עוד חפירה, עוד גילוי, והסיורים, הסיורים מרגשים ומרתקים. אני נמצא כל פעם בסיורים האלה, ובאמת, בכל גיל, חובה להגיע לכאן, לבוא לבקר, חוויה שלא תשכחו כל החיים. תודה רבה טל, ואתה יודע שאתה תמיד מוזמן, ומי שמארח אותנו כאן כמובן הוא רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים, הרב שמואל רבינוביץ', שהגיע במיוחד לברך אתכם תלמידים יקרים, וגם לחוד את החידה הראשונה במשדר. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. חג שמח. כל כך הרבה תלמידות ותלמידים צופים בנו, והם גם רוצים לדעת כמה שנים אתה רב הכותל. אתה יודע, יחסית למה שקורה כאן, 2000 שנה, אני גם מספר מאוד מאוד קטן, 30 שנה. הכל יחסי. מה זה יחסית? ל-2000 שנה. מדהים. וכבוד הרב, החיבור שלך לירושלים עוד מתחיל, אם אני לא טועה, מגיל צעיר, מילדות, דרך המשפחה? ברור, אבא שלי נולד כאן, אבל לפני תש"ח, לפני 48, כשהוא היה בגיל 4, גירשו את כל המשפחה מכאן, וברוך השם, זכינו לחזור לכאן, עוד שאני נמצא בתפקיד של רב הכותל. איזה חיבור של מורשת, איזה חיבור של דור לדור. אני מתאר לעצמי שאצלך כל יום זה יום ירושלים, אבל היום, ביום הזה הכל כך מיוחד ומרגש, ההתרגשות היא כפולה ומכופלת. יש כל כך הרבה פסוקים יפים על ירושלים. יש באמת המון פסוקים, אבל מה, אם היית צריך לבחור פסוק שהכי מחבר אותך לירושלים? העיר שחוברה לה יחדיו, ואני אגיד גם למה. חכמים אומרים, העיר שעושה את כולם לחברים. אין דבר יותר גדול ויותר חשוב בעת הזאת, וירושלים היא ליבה של העם היהודי,
לחבר את כולנו למשהו אחד משותף. אני יכול להגיד לך שמגיעים לפה, זה מיד קורה. כולם מתחברים מיד לעם אחד. נכון? אז הרב, דווקא מתוך האחדות והפסוק שהרב הזכיר, אנחנו שומעים לא מעט דיווחים על מקרים לא פשוטים בבתי ספר, סיטואציות חברתיות מורכבות. מה המסר של הרב דווקא מכאן, מיום ירושלים, לתלמידים ותלמידות ישראל? אם אנחנו עושים מעשה טוב, תמיד נתרחק מרע. אפשר סור לעשות... מרע, עשה עשה טוב. טוב. זה היה פעם. היום עשה טוב, ואז יהיה סור מרע. נהדר. ולכן, כשאתה רואה ילד קשה לו, תעשה מעשה טוב, לעולם לא תעשה רע לאחר. זה תמיד יחבר אותך למשהו טוב יותר. תראה, יהיה לך סיפוק ממה שעשית. תמיד תתחבר לטוב ותקיים את הסור מרע. הרב שמואל רבינוביץ', אנחנו לפני החידה הראשונה לתלמידי ישראל. אני יודע שאתה רוצה לברך את כל תלמידי ישראל ביום חגה של ירושלים, אז בבקשה. אני עומד כאן ברחבת הכותל המערבי, כמו שאמרו, הלב הפועם של האומה שלנו, ואני נרגש במיוחד לדבר אליכם, ילדי ישראל, ביום משמח וקדוש, יום ייחודה של עיר הקודש ירושלים. לפני 2000 שנה עמד לא רחוק מכאן הנביא זכריה. הוא ראה סביבו את החורבן הכי נורא שאפשר לדמיין. הוא ראה עיר שרופה, אבנים מנותצות ושקט מפחיד של מקום שאין בו חיים, ובתוך כל ההרס הוא ראה פתאום משהו אחר. הוא ראה אתכם. הוא אמר כך: עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ברחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. למה הנביא מדגיש דווקא את הזקנים ואת הילדים? כי הם שני הקצוות שמרכיבים את הנס שלנו. הזקנים הם השורשים, הם המורשת, הם אלו שבמשך דורות לימדו אותנו להתפלל לשנה הבאה בירושלים הבנויה. בלעדיהם לא היה לנו לאן לחזור. ואתם מסמלים את כוח החיים. אתם העדות לכך שירושלים היא לא סיפור ששייך לעבר. זה סיפור של הבית כאן ועכשיו במשך שנים. במשך זמן כל כך ארוך כף רגלו של נער יהודי לא דרכה כאן. המקום הזה היה נראה עזוב, רחוק, כמעט בלתי מושג. וכשדור העתיד לא נמצא, הוא לא פוקד את הבית, הבית עלול להישכח. כשאני רואה אתכם פוקדים את הכותל המערבי, מניחים פתק, אני רואה את הנס הגדול ביותר. אתם מתנהגים כאן בטבעיות, כאילו מעולם לא עזבנו. עבורכם ירושלים היא הבית הכי מובן מאליו. זהו הניצחון האמיתי של העם היהודי. ביום הזה אנחנו עוצרים. אנחנו נזכרים בגעגוע של הסבים שלנו, של דורות על דורות לפנינו, ומביטים בכם דור העתיד, כדי להבין מה אנחנו היום. אנחנו עם שחזר הביתה. אני מבקש מכם, כמו שאמרתי מקודם, אל תפסיקו לשחק ברחובותיה. החיות שלכם היא הכוח של האבנים הללו. תזכרו לבנות את ירושלים, שבאמצעותה אנחנו מתחברים למורשת ומסורת ישראל. קחו את העצומות הנפלאות שלכם ותהפכו אותן לאהבת ישראל גדולה. תהיו הראשונים להושיט יד, הראשונים לתרום לחברה הנפלאה שלנו. אלו שרואים את מי שקצת קשה לו, קופצים לעזור. ירושלים נבנית ממילה טובה, ממעשה של חסד, מרגע שבו אנחנו בוחרים להיות כאיש אחד בלב אחד. יהי רצון שנזכה תמיד לראות את ירושלים בשמחתה, שנשמור על האחדות בינינו, נהיה תמיד כאיש אחד בלב אחד, ויקוים בנו דבריו של דוד המלך: וראי בטוב ירושלים כל ימי חייך, וראי בנים לבניך, שלום על ישראל. חג ירושלים שמח. חג ירושלים שמח, רב הכותל. ועכשיו הבטחנו לתלמידות ותלמידי ישראל את השאלה שלך, שאלת רב הכותל. אז זה הרגע, חברות וחברים, לסרוק את הברקוד על המסך, להיות מאוד מרוכזים, ובוא נשמע מה הכין לכם בחידה הראשונה כבוד הרב שמואל רבינוביץ'. בבקשה. שאלה שמטרידה הרבה מאוד אנשים. כמה שערים יש כיום בחומות ירושלים? אפשר לתת תשובה אחת? 8, 7, 6, 5, אולי 4. אתם יודעים,
טוב, אז נחזור על השאלה של כבוד הרב. כמה שערים, שואל אתכם כבוד הרב, יש בחומות ירושלים? האם התשובה הנכונה היא א', 8 שערים, אולי ב', 7 שערים, 6 שערים, תשובה ג', אולי התשובה הנכונה היא ד', 5 שערים? אל תגלה להם, הם כרגע עורכים הצבעה בכיתה ומקישים את האות שמסמלת את התשובה שהכיתה שלכם בוחרת, ונגיד לך תודה גדולה. חבל שאני לא בכיתה עכשיו גם להתחרות. היית יכול לעזור להם. תודה רבה ויום ירושלים שמח. תודה רבה. תודה רבה, תודה לכבוד הרב. תודה רבה לרב הכותל המערבי והמקומות הקדושים, הרב שמואל רבינוביץ'. אנחנו מקווים שהצלחתם לענות על החידה הראשונה, כי אנחנו מיד עוברים לחידה השנייה ולברכתו של שר החינוך יואב קיש. בבקשה. תלמידות ותלמידים יקרים, חג ירושלים שמח, יום ירושלים שמח לכם. אני נמצא פה, ממש למרגלות הכותל, מאחורי הר הבית, המקום הקדוש ביותר לעם היהודי, שדורות אחרי דורות התפללנו להגיע לפה. ובאמת לפני 59 שנים, כוחות צה"ל נכנסו, כבשו פה את העיר העתיקה, והחזירו את כל ירושלים לידינו. אנחנו יכולים להיות פה עכשיו גאים, מאושרים, תחת מדינה ריבונית שלנו, וזה הכל בזכות חיילי צה"ל, שאנחנו חייבים להם כל כך הרבה. גם אז וגם היום, שממשיכים במסירות נפש להילחם על עצמאותנו ועל חירותנו, וכולנו מפה שולחים להם ברכה של יישר כוח, מחזקים אותם ומאחלים לכולם לחזור בשלום הביתה לאחר שהשלימו את משימתם. ועכשיו לשאלה, יש לי בשבילכם שאלה. החידון אומר כך, דרך איזה שער משערי ירושלים נכנסו כוחות צה"ל ששחררו את העיר במלחמת 6 הימים? ואני אתן לכם 4 תשובות, אתם צריכים לבחור אחת מהן. א', שער יפו, ב', שער ציון, ג', שער הפרחים, וד', שער האריות. האריות זה לא בגלל שהגעת הארי, זה כבר לפני הרבה זמן. אז זהו, בואו לירושלים, תגיעו לעיר הקודש, תהיו פה, תרגישו את החוויה של הקרבה, באמת לכל משהו בסיסו שלנו כעם יהודי. בהצלחה לכם. תודה גדולה לשר החינוך של מדינת ישראל, השר יואב קיש. נחזור על החידה של שר החינוך לטובת מי שאולי רוצה עוד כמה שניות לחשוב. נראה אם אתם יודעים, תלמידי ישראל בכיתות, דרך איזה שער פרצו כוחותינו לשחרור העיר העתיקה? האם התשובה הנכונה היא א', דרך שער יפו, אולי ב', דרך שער ציון, אולי הם הגיעו דרך שער הפרחים, תשובה ג', או אולי התשובה הנכונה היא ד', פרצו דרך שער האריות? תערכו הצבעה בכיתה ותקישו את האות שמסמלת את התשובה שרוב הכיתה חושבת שהתשובה הזאת נכונה. וכמובן, נגיד תודה רבה לשר החינוך יואב קיש. תודה גדולה. מה את אומרת שבזמן שתלמידות ותלמידי ישראל עונים על התשובות לחידות, נקבל קצת את הזמר הנפלא משה קורסיה? אני חושבת שזה רעיון נהדר, טל, ואנחנו מחכים למשה שיגיע לכאן. שלום משה. שלום וברכה. חג שמח. חג שמח, איזו זכות להיות בכותל. יום ירושלים שמח, איזה כיף, איזה כיף שאתה איתנו. ומשה, אני חייבת לשאול אותך, מה המקום הזה, הכותל המערבי, עושה לך? אני לא יודע להסביר, מהרגע שאני או יורד במדרגות משם או משם, איך שאני נכנס לרחבה, משהו בלב שלי, אולי זו הרוח, אולי זה החומו, אני לא יודע מה זה, עם ישראל, הכל ביחד, זה כזה פותח את הלב ובא לך פשוט להתרפק על החומות. אז לא סתם אמרנו ירושלים שבלב. ירושלים שבלב, כן. טוב, אתה כתבת גם שיר נפלא שאין ילד שלא מכיר, דגל על הגב. נכון. תספר קצת לתלמידות ולתלמידים, איך בכלל נולד השיר הזה? תלמידות ותלמידים יקרים. השיר הזה נולד, הייתי בסשן באולפן, לא היה לי תוכנית, לא ידעתי על מה אני הולך לכתוב, ובאותו זמן אבשה, אהבת השם, בדיוק סיים קרב, ואז היה לו עוד קרב, וכזה גם קצת התחברנו, בלי קשר, וזה היה תקופת פסח, וזה היה באמצע מלחמה, וכל הסיפור ביחד התערבב לי, כאילו אהבת השם הוא קצת עם ישראל, ואני מצאתי את עצמי בתוך הסיפור הזה, וכזה ניסיתי לשזור את הסיפור שלנו, בתוך כל האווירה וההוואי הזה של כבר חשבת אז שהשיר הזה ייתן לו אנרגיה לניצחון? הוא היה לי קצת בראש בזה, לא ידעתי שזה מה שהולך להיכנס איתו לקרב, אבל יש כוח לשירים. כן. אז אני חייבת לשאול אותך, משה, זה מאוד מסקרן אותי. יש בשיר את השורות הבאות, ויש בי עוד תקווה שנעשה פה תיקון, 2000 שנות גלות, ולא
עוצר הניגון. למה התכוונת? תראי, אנחנו במצב מורכב כאילו שהוא לא מפסיק להיות מורכב. מתי אנחנו מצליחים להיות ביחד בטוב? כשאנחנו חוטפים מכות. אז או שאנחנו חוטפים מכות ואנחנו ביחד, או שרגוע ואז אנחנו רבים. אבל יש בי תקווה שעם ישראל, את יודעת, זה היסטורית, זה בתנ"ך, זה אלפי שנים כבר אנחנו ככה. יש בי תקווה שאנחנו נלמד לאהוב ולהיות ביחד ולהיות בטוב גם כשטוב לנו. גם בלי קרבות. נשאיר את הקרבות לאהבת השם, גורדון. בדיוק, אהבת השם יפרק את האויבים שלו, אנחנו נהיה בטוב עם עצמנו, ואם מישהו יבוא עלינו, ננגח לו בפנים. אז נשמע את השיר דגל על הגב. אנחנו נראה לי נתחיל בשיר על ירושלים או דגל על הגב? דגל על הגב. דגל על נתחיל הגב. בדגל על הגב. אנחנו עם דגל על הגב ועם משה קורסיה כאן ברחבת הכותל. מתרגשים חג מאוד. שמח. אני, חג שמח. חג שמח ירושלים. עם ישראל, השיר הזה מוקדש לכם, אני אוהב אתכם המון, כל התלמידים שלנו, דור העתיד שלנו. תהיו איתי. האויב הגדול שלי בחדר, זה בעצם אני. הכל בראש הם אמרו לי, אבל יש פה גם מישהו מולי. אני לא מוותר לעצמי, עליתי למעלה, עליתי שלב, אחד אחרי השני, הם באו עליי, רק איפה הם כולם עכשיו? מכה ועוד מכה, מזמין אתכם לקרב, הסוף כתוב מראש, אז תברחו עכשיו. מאמן את הנשמה, יש לי רעל בעיניים, באמונה שלמה, שהכל בא משמיים. עם דגל על הגב אני עומד פה מולכם, לימדו אותי שלא תמיד צריך לרחם, ויש בי עוד תקווה שנעשה פה תיקון, 2000 שנות גלות ולא עוצר הניגון. שבכל דור ודור, בכל דור ודור עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. אמרו כבר על דוד המלך לפני שיצא לכל קרב, היה מקשה את עצמו כמו עץ ושומר על הלב שלו רחב. יש בי עם אהבה לכולם, ידעתי ימים כואבים, ואם מישהו יגיע לפגוע בי, אין בי מידת רחמים. נפלנו וקמנו, איבדנו היסטוריה של לופ אינסופי, פגענו, נפגענו, שמרנו, אהבנו, שנאנו אחד את השני. הבנים של המלך איבדו את הדרך, אז באו עליהם אויבים, הזכירו את מה שחשוב באמת, שכולנו אחים. דגל על הגב אני עומד פה מולכם, לימדו אותי שלא תמיד צריך לרחם, ויש לי עוד תקווה שנעשה פה תיקון, 2000 שנות גלות ולא עוצר הניגון. גם אם יבוא מבול, גם אם תבוא עד אלינו סופה, וגם אם האש תביא שוב עלינו בכעס מלחמה, מי שרוצה לבוא, שם יעזור. הרבה כבר ניסו והפסידו, מוזמנים לעמוד פה בתור. שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. וואו. טוב, עוצמתי יותר מזה נראה לי שאין, ואתה כבר אמרת לנו שאתה עומד לחזור עם שיר נוסף שלך. נכון. אז תודה ענקית. אז תודה רבה לכם. מי תודה. צופה בנו בעצם? בואו תעשו לנו. כל תלמידי ישראל מכל וואו, הארץ וואו, וואו. חוגגים איתנו את יום ירושלים. מחזק את ידכם. תודה גדולה, משה קורסיה, וזה בדיוק הזמן לעבור לעוד חידה, החידה השלישית שלנו. אז אני מאוד מקווה שאחרי הביצוע של משה אתם כבר מוכנות ומוכנים עם השאלה הבאה שאותה תציג הישר ממשרדה חנה ללוש, מנהלת האגף לחינוך יסודי במשרד החינוך. חנה, בבקשה. שלום לכם תלמידי החינוך היסודי. אני שמחה מאוד לפגוש אתכם ביום המיוחד הזה, יום שחרור ואיחוד ירושלים. זהו יום שבו אנו מציינים לא רק את איחודה של ירושלים, אלא גם את החיבור העמוק שלנו לעבר, למורשת ולשורשים של עמנו. השנה אנחנו שמים דגש מיוחד על הנושא שורשי עמי, עבר, מורשת, יזמות. נושא שמזמין אותנו להתבונן אחורה אל ההיסטוריה המפוארת שלנו, ללמוד ממנה ולהמשיך לבנות מתוכה עתיד מלא יצירה, יוזמה ותקווה.
ירושלים היא סמל חי לכל אלה. היא עיר שבה נפגשים עבר, הווה, מסורת והתחדשות, זיכרון ועשייה. בכל אבן ירושלמית חקוקה מורשת של דורות, סיפורים של געגועים ותפילות שהתגשמו ברגע ההיסטורי של איחוד העיר מחדש. איחוד העיר מלמד אותנו שהשלם גדול מסך חלקיו. כשאנו פועלים באחדות ובערבות הדדית, אנו מצליחים לחבר בין חלקי העיר ובין חלקי העם. המורשת שלנו היא לא רק זיכרון של מה שהיה, היא המנוע שלנו ליזמות ולעשייה. מתוך השורשים העמוקים שנטועים כאן בין חומות העיר, אנחנו שואבים את הכוח לחדש, ליצור, לבנות את ירושלים בעיר מאוחדת ופורצת דרך. כשאנחנו מדברים על ירושלים, אנחנו מדברים על הבית של כולנו, על החובה שלנו להכיר את שורשנו, לכבד את המורשת שלנו, ולהיות אלה שיוזמים ומובילים אותה קדימה בדרכים יצירתיות. כמו בכל שנה, אני רוצה לאתגר אתכם ולבדוק את הידע שלכם על העיר שלנו, עיר הבירה. מוכנים? הנה החידה. כשאוהבים עיר, מעניקים לה שמות חיבה. בעשרות מהם זכתה עיר ירושלים. כמה שמות יש לעיר ירושלים? תשובה ראשונה, 35 שמות. תשובה שנייה, 70 שמות. תשובה שלישית, 90 שמות. מה התשובה הנכונה? אני סומכת עליכם. יום ירושלים שמח. חנה, לא רק את סומכת עליהם, גם אנחנו סומכים עליהם. אגב, אני יודע את התשובה, אבל אסור לגלות. אבל אולי אתם יודעים כמה שמות יש לעיר ירושלים. האם התשובה הנכונה היא א', 35? האם התשובה הנכונה היא ב', 70? או אולי בכלל 90 שמות? תשובה ג'? תערכו הצבעה בכיתה ותקישו את האות שמסמלת את התשובה שאתם בוחרים. ונגיד תודה רבה לחנה ללוש, מנהלת האגף לחינוך יסודי במשרד החינוך. רחלי, אני חייב להגיד לך שיש כל כך הרבה מה לעשות כאן ברחבת הכותל. למי שלא היה, זה נורא קל. פשוט לתאם סיור ולהגיע לרחבת הכותל עם כל הכיתה. תגידו שטל שלח אתכם. חוויה לכל החיים. אני רוצה לספר לכם שרק לאחרונה נפתח לקהל מיצג מדהים, שער השמיים החדש והמרגש, שמביא את סיפורו של הכותל, משקפי מציאות מדומה, VR של בית המקדש השני, וזה, אני עשיתי את זה וחוויתי את זה, זה מטורף, באמת. אתם חייבים לעבור את הסיור הזה, וכמובן עוד הרבה סיורים מרתקים, לא רק מציאות מדומה, סיורים במנהרות הכותל. תוכלו למשל לראות אבן ענקית מימי המקדש ששוקלת כמעט 600 טון. לא כל יום רואים דברים לא כאלה. כל יום, רק פה. בכותל המערבי, אתה יודע שאתה תמיד מוזמן. ואני תודה. רוצה לספר לך שהייתה לנו הזכות לארח כאן בכותל בני ובנות מצווה מהיישוב הצפוני ביותר משלומי. הם לא הספיקו לערוך בר ובת מצווה כמו שצריך בעקבות האזעקות, וכבר דיברנו על זה כמה לא פשוט שם, רק 7 שניות למרחב המוגן. ומי שהדריך את החברים משלומי הוא מדריך צעיר מטעמנו. אולי המדריך הכי צעיר. הוא גם שף, כבר אמרנו, הוא בן 13, אריאל נועם זיידן. הנה הם. שלום, אני אריאל נועם זיידן, בן 13 מנתניה, מעל 150,000 עוקבים ברשתות החברתיות. אני מבשל, אופה, אוהב את המטבח, אוהב את המצלמה. אני מגיע לכבוד יום ירושלים, ואני מחכה לראות מה מצפה לי. רחלי, מה נשמע? איזה כיף, חיכיתי לך, גם אני איזה חיכיתי כיף לך. שבאת לפה שוב. אני אגיד לך למה היה לי כל כך חשוב שתגיע לכאן היום. למה הזמנת אותי? יש פה קבוצה כל כך חשובה, שהגיעה אלינו לא תאמין מאיפה, משלומי. בוא נגיד שהמצב הביטחוני עכשיו בשלומי מאתגר. ובגלל הסיטואציה הזאת, הם לא יכלו לחגוג את הבר והבת מצווה שלהם כמו שהם תכננו. מלכתחילה, הם עוד ישלימו את זה, אני בטוחה. אתה הולך לתת להם סיור שהם לא ראו דבר כזה, בהדרכתך, בתוך מנהרות הכותל. בואי. אהלן, מה נשמע? אהלן חבר'ה, שלום. מה קורה? רגע, אז רחלי נתנה לי תקציר, אתם באים משלומי. עכשיו אני רגע חייבת לשאול, אנחנו פה בירושלים נראה לי מפונקים, שיש התראה, יש לנו 1.5 דקות. כמה אצלכם? אנחנו צריכים להעריך מה שיש לנו. להעריך את מה שיש לנו ולהעריך את
האלוף והאלופות האלה שעשו את כל הדרך משלומי היום עד לפה לירושלים, ובאמת אנחנו עכשיו הולכים להיכנס לחוויה יוצאת דופן. תאמינו לי שהדרך מאוד שווה, אתם הולכים ליהנות, מה אני מספר להם יותר מדי? יאללה. תסמכו על רחלי, בואו. אחרי אריאל, בואו. טוב חבר'ה, אז איפה אנחנו בעצם נמצאים? פה זה בעצם החפירות החדשות, זה האתר שעכשיו נפתח, והוא בעצם עדיין לא פתוח לקהל הרחב, אז אתם בין הראשונים שהגעתם לכאן. מה שיותר נמוך, אנחנו נדע שהוא בית ראשון, ומה שיותר גבוה זה בית שני, ממש כמו סנדוויץ'. כמו שאתם שומעים, יש כאן ארכיאולוגים שעדיין ככה מחפשים ומנסים למצוא כמה שיותר דברים. עכשיו בואו נתקדם למנהרות הכותל. אז עכשיו אנחנו נכנסים למנהרות עצמם, שזה החלק האהוב עליי, ואחר כך אנחנו גם ניכנס לדגם, שזה החדר האהוב עליי. בואו איתי. אז אנחנו עכשיו נכנסנו לחדר שקוראים לו הדגם. מה זה בעצם הדגם? קוראים למקום הזה אבן השתייה. הר מוריה, בשמה השני, זה אבן השתייה, לא מלשון לשתות. אבן השתייה זה בעצם כאן מלשון תשתית. זה בעצם ההיסטוריה של העם היהודי שלנו. פה קרו 3 דברים הכי חשובים שכל יהודי מכיר. 1, בריאת העולם. דבר שני, ניסיון עקדת יצחק. והמקרה השלישי, פה נבנה בית המקדש הראשון. אז לאיפה נעלם כל שער הכותל? בואו איתי לאבן הגדולה, שזה בעצם ההמשך הישיר של הכותל המערבי שאנחנו מכירים היום. טוב, אז כאן אנחנו נוכל לראות את האבן הגדולה. את האבן הזאת גלגלו מצפון ירושלים עד דרום ירושלים. אנחנו נוכל לזהות איפה מתחילה ואיפה מסתיימת אבן לפי סיטוט שוליים. מה זה סיטוט שוליים? לפי הדבר הזה. תנו ניחוש כמה מטרים האבן הזאת. 20. פחות. אז בעצם 14 מטרים. יפה. ועכשיו אנחנו עוברים למקום הכי קדוש שנוכל להגיע אליו, זה בואו איתי. כל פעם שאני מגיע לקרן למורשת הכותל, יש מקום אחד שאני מאוד אוהב, זה מול קודש הקודשים, שזה המקום שבעצם לשם מתכנסות כל התפילות מכל העולם. אז בעצם אנחנו כאן מול קודש הקודשים, אנחנו נדבר בלחש, כי אנשים פה מתפללים. כשאנחנו בחו"ל אנחנו מתפללים לכיוון ארץ ישראל. כשאנחנו בארץ אנחנו מתפללים לכיוון ירושלים. כשאנחנו בירושלים אנחנו מתפללים לכיוון קודש הקודשים. וכאן מתכנסות כל התפילות מכל העולם. אתם זכיתם להגיע עד למקום הזה. עכשיו, הדבר הכי חשוב זה להוקיר תודה, שברוך השם אתם כאן, עומדים פה היום, וזכיתם להגיע כאן למנהרות הכותל. כשראיתי את הכותל בפעם הראשונה, הרגשתי שאני רואה את כל ההיסטוריה של העם שלנו עוברת מול העיניים שלי. זה משהו קדוש, בלב, הנשמה, בכללי. לעשות את הבת מצווה פה בירושלים זה מאוד מרגש, כי זה כאילו להתקרב לכל ההיסטוריה. באמת שזה ממש יפה פה, ולדעת על המדינה, שמה שעבר פה בירושלים. אחרי מלחמה ממש ארוכה, זה שימח אותי ממש לבוא לפה, זה חלום. היה סיור ממש כיף. ירושלים זה מקום מאוד מיוחד, ולא משנה מי אתה, מאיפה אתה ואיפה אתה נמצא, ירושלים תמיד תהיה פה, בלב שלך. אתה תמיד תזכור את ירושלים. ירושלים זה מקום מיוחד וקדוש. באמת, תודה רבה לכם. מקווה שנהניתם, אני בטוח נהניתי. בהצלחה, נסיעה טובה. אריאל, סיימתם, איך היה סיור? תקשיבי, היה באמת מדהים, והילדים של שלומי פשוט אלופים. אין עליהם, נכון? עם כל מה שהם עוברים, איזה כיף שהצלחנו לתת להם משהו מירושלים במציאות הבלתי נתפסת הזאת. עמדת באתגר? ברוך השם, תודה. ואני רוצה לאתגר אותך בעוד אתגר אחד. אתגרים מדהים. טוב מאוד. מה דעתך? לקראת יום ירושלים, לכבוד היום המיוחד הזה, במשדר החגיגי שהתקיים פה בכותל, להפתיע אותנו במנה ירושלמית. הופה, הבאת פה היום. לבחירתך. קוגל ירושלמי, מעורב ירושלמי, קובה ירושלמי, או בייגל ירושלמי. יודעת מה? אני הולך להפתיע אותך, ויהיה לך טעים בחך, איך אומרים? יאללה.
איזה ילדים מקסימים, ואני יכולה להבטיח לך שלקראת סוף השידור תגיע ההפתעה של אריאל. אני כבר רעב, אני כבר רוצה לדעת מה זה. יש למה לצפות, אבל שים לב, נמצאת איתנו האורחת הכי מרגשת שאפשר לבקש, טליק גבילי. בהחלט, אנחנו רוצים לקבל את פנייך, טליק. אהלן. חג שמח, חג ירושלים חג שמח. שמח. לכל התלמידים שלנו בישראל. קודם כל תודה ענקית שבחרת להיות איתנו כאן היום. בשבילך זה בכלל יום מיוחד, כי טליק היום חוגגת יום הולדת, יום ההולדת שלך. לגמרי, כן. יום הולדת שמח. לחגוג את יום ההולדת כאן איתנו ברחבת הכותל המערבי, במעמד כל תלמידי ישראל, בשידור המיוחד ביום חגה של ירושלים. אז מזל טוב. לגמרי, אוהבים מזל טוב אותך, לכולם. טליק, אני רוצה לשאול אותך, מה מסמל המקום הזה, רחבת הכותל המערבי, עבורך? וואו, קודם כל, אתם יודעים שבמהלך כל השנים, כל יהודי בעולם, ממש כל יהודי בעולם היה אומר, בשנה הבאה בירושלים הפנויה. והתקווה הזו, כאילו שהיהודים באמת באמת כל כך התפללו וכל כך רצו, הרצון הזה בסוף התגשם. ואז אני מבינה בעצם שמה שיש לנו בלב ובאמת מה שאנחנו מכוונים ורוצים בסופו של דבר מגיע. אם נהיה כולנו מאוחדים ונהיה כולנו באמת ביחד, נבקש להיות חזקים, ואנחנו מנצחים ונהיה חזקים. כן, אנחנו מנצחים ונהיה חזקים. אני חושב שהרוח הזאת, בטח שאת מייצגת, היא כל כך חשובה וכל כך מרגשת. קשה לי להתעלם מהשרשרת המיוחדת שאת עונדת. אולי תספרי לנו לתלמידים. זה שרשרת של גולני, זה השרשרת הסמל של גולני. הסמל של רני היה גולנצ'יק מאוד מאוד גאה לפני שהוא היה שוטר, והוא כל כך אהב את המדים של גולני ולהיות חלק מהצבא ומהמשטרה, ואני מרגישה שזה חלק ממנו. חלק ממך וחלק ממנו. וואו, אז את אולי... רואה בטח פה הרבה לוחמים ולוחמות, חיילות, חיילים, שוטרים. מה זה עושה לך? מתמלא בגאווה ענקית, ואני רוצה לפנות לכל התלמידים היום. תדעו לכם שאתם הדור העתיד שלנו, אתם הולכים להיות חיילים עוד מעט, ואני כל כך גאה בכם, ואני בטוחה שאתם תצליחו להביא את עם ישראל להמון המון גאווה, והרבה שמחה. טליק, אני באמת לא מפסיקה להתרגש מהעוצמה ומהחוסן שלך, וצופים בנו תלמידים צעירים שאולי לא בהכרח מכירים לפרטי פרטים מה הפך אותך לאישה כל כך מוכרת ומרגשת. אני אשמח אם תספרי לנו בכמה מילים על רני שלך, מגן הלאומים, הראשון לצאת והאחרון לחזור. כן, רני היה פצוע, הוא היה בחופשת מחלה בבית כשהוא שמע שיש מחבלים שהגיעו לארץ, והוא לא היסס, הוא פשוט קם, לבש מדים ויצא להילחם על מנת להגן על אזרחי מדינת ישראל. והוא באמת הגן על קיבוץ הלאומים, הוא הרג המון מחבלים והציל הרבה נפשות פה בישראל, ועל כך אנחנו מאוד מאוד גאים בו, מאוד מאוד גאים. והנה ילדי ישראל יכולים לקחת באמת... זו ההשראה. ממש. זו ההשראה. לגמרי, אתם יודעים, תמיד רני אמר משפט שהכל בראש, וברגע שאנחנו מחליטים שאנחנו רוצים משהו, אנחנו מכניסים את זה ללב ולראש, וזה קורה בסופו של דבר. אז הנה, זה המסר הכי חשוב שהתלמידות והתלמידים ייקחו ממך היום. כן, במיוחד. את יודעת, זה אולי מרגש השנה יותר מתמיד, אני באמת זוכר, היינו כאן בשידור המיוחד של יום ירושלים לפני שנה ולפני שנתיים, התפללנו לשובם של החטופים החיים והחללים חזרה הביתה, והנה עכשיו אנחנו עומדים כאן לצידך. מה זה עושה לך ועוד ביום ההולדת שלך? אני חייבת קודם כל אולי לנצל את הבמה הזאת ולהגיד תודה לכל ילדי ישראל ששלחו לנו כל כך הרבה מכתבים וכל כך הרבה תשורות קטנות, והם כתבו כל כך הרבה דברים יפים על רני. אז אתם לא מבינים כמה זה עודד אותנו ונתן לנו כוח באמת להמשיך את המאבק עד שרני חזר. אז תיקחו את זה בחשבון, להגיד לכם תודה. אני רוצה גם להגיד תודה לכל תושבי מיתר ולאחיינים שלי שצופים בנו כרגע. שלום. כן, איתמר ומיקה וגיא ורוני אולי. אז אני באמת רוצה לאחל לכולם ולהגיד תודה רבה לתלמידים המדהימים שלנו.
אז טליק, זה מדהים שבאמת עם כל מה שעברתם, את עוד מוצאת הכוחות להגיע לכאן ביום ההולדת שלך ולהגיד תודה רבה לתלמידי ישראל, ולמשדר שלנו קוראים ירושלים שבלב. מה המסר מהלב שלך שהיית רוצה להעביר לתלמידי ישראל? שברגע שאנחנו בעצם מרגישים משהו ואנחנו באמת באמת רוצים, כמו שכל היהודים רצו להגיע לירושלים הבנויה, אז הלב שלנו צריך להיות מאוחד, אנחנו צריכים לבקש להיות מאוחדים, להרגיש את זה בלב חזק חזק, כי אז כל הדברים שלנו יתגשמו בעזרת השם. טליק, את יודעת שביום ההולדת נהוג לתת מתנה. אז הכנו לך הפתעה וואו, איזה קטנה. הנה, מהקרן למורשת הכותל המערבי ביום חגה של ירושלים. לכן אולי תספרי לטליק ולתלמידות ולתלמידים מה יש בתוך השקית. באמת, טליק, אנחנו כל כך מתרגשים שאת פה איתנו ביום המיוחד הזה, והבאנו לך כאן מהכותל שרשרת עם תליון של הכותל המערבי, שכל המסרים הכל כך חזקים שיצאו מהלב שלך יהיו קרובים ללב וימשיכו יחד איתך בדרך הכל כך מיוחדת והצילית שלך. וגם ספר תהילים שיש כאן בפנים, שמייצג את כל התפילות של כולם. תודה, עכשיו אתם מרגשים אותי. אז שיהיה בשמחות תמיד, רק בשמחות. ותמשיכי להיות השראה לכל כך הרבה אזרחים במדינה שלנו. תודה רבה, ושלכל התלמידים יהיה רק כוח והרבה הרבה הצלחה. טוב, מעבר למתנות, יש גם מטלות. ויש לך משימה להעביר ולהציג לתלמידות ולתלמידים את החידה האחרונה שלהם להיום. אז הנה, בבקשה. אוקיי, מה הן שתי המילים האחרונות בהמנון שלנו, התקווה? א', זה שנות 2000, ב', זה ציון וירושלים, ג', זה עם חופשי, וד', זה נפש יהודי. טוב, אני בטוח שעכשיו כולם ככה מריצים מהר את ההמנון הלאומי, את התקווה. אז מה הן שתי המילים האחרונות בהמנון שלנו? א', שנות 2000, ב', ציון וירושלים, ג', עם חופשי, ד', נפש יהודי. אתם עורכים הצבעה בכיתה, מקישים את האות שמסמלת את התשובה שבחרתם, ומי יודע, אולי תדעו נכונה. ותודה. הם בטוח ידעו, הם בטוח. טליק גם סומכת עליכם, ובאמת זו הזדמנות להגיד לך תודה רבה מכל הלב. תודה רבה לכם. תודה רבה על ההזדמנות להיות פה, ותודה רבה לכל התלמידים בישראל. ושוב, נאחל לך יום הולדת שמח וחיבוק ענק מכל הלב, בשמנו ובשם כל תלמידי עם ישראל. תודה רבה. תודה רבה. וואו, טוב, לפני שנעבור ולספר לכם מה הפתרון לכל החידות שאמרנו לכם היום, הנה, כמו שהבטחנו, משה קורסיה, והפעם עם ביצוע לשיר ירושלים. במקור מבצע את השיר עומר אדם, המילים הנפלאות של נועם חורב, הלחן תומר הדדי, והיום ביום ירושלים, בחגה של העיר, משה קורסיה. הנה, בוא אלינו משה! הנה משה מיד מגיע אלינו, וזה יתחבר לצלילים הנהדרים שאנחנו שומעים כאן מרחבת הכותל המערבי של תלמידים ותלמידות ששוטפים את הרחבה ושרים שירי ירושלים. הערב שוב נמס מבין הסמטאות, כל אבן ישריד, קרעי חלום ישן, אל הקיר המחופף מכובד התפילות. אני מגיע מחוסי אבק, דרכים וזמן. משה קורסיה, ירושלים. בבקשה. איזו הנחיה, איזה כיף, איזו זכות יש לנו, וואו. תודה רבה לכם. הבמה שלך. הכל נורא... מרגש, יום ירושלים. להחזיק את הדבר הזה. כשאתם מולחנים בזמנכם, בינתיים אני אאחל לנו שקט וטוב ושמחה, ושהעיר הזו שיודעת כל כך הרבה כאב תדע רק אושר ביחד. הערב שוב נמס מבין הסמטאות, כל אבן ישריד, קרעי חלום ישן, אל הקיר המכופף מכובד התפילות. אני מגיע מחוסי אבק, דרכים וזמן. כי השקיעות כאן נשפחות כמו צעיפים של משי, עינייך הטובות מרפות כל לב שבור, קרני האור חודרות מבעד צבח הקושי,
וחולמך התורני מספרת פה סיפור. ירושלים, ירושלים, כל המשוררים לא לחד את יופייך. ירושלים, ירושלים, גדול הקוסמים לא הסביר את כישופך. כי קולות הקרב ההוא מתעכלים למנגינה, ובעיר העתיקה חוגג שיכור אשור, וידייך שידעו כבר את כובד הפלדה מבקשות עכשיו לדעת את כובד החיבור. ירושלים, ירושלים, גדול המשוררים לא לחד את יופייך. ירושלים, ירושלים, גדול הקוסמים לא הסביר את כישופך. ירושלים, ירושלים, גדול המשוררים לא לחד עוד את יופייך. ירושלים, ירושלים, גדול הקוסמים לא הסביר את כישופך. וואו. טוב, זה אין מה לומר, אחרי שיר כל כך מרגש. איזה צלילים, לירושלים. איזה מילים, לעיר הכי נפלאה בעולם, ואיזה שיר, אם אשכחך ירושלים, אשכח גם את ליבי. שלא נשכח לא את ימיני ולא את ירושלים. לעולם. ירושלים שבלב, תודה, תודה למשה קורסיה, ועכשיו לפתרון החידות. טוב, אז רגע אחד לפני פתרון החידות, את הבטחת לי משהו. את הבטחת שאריאל יגיע, השף הכי צעיר, המדריך הכי צעיר כאן, אבל אמרת שהוא הולך להכין מנה ירושלמית. נכון. אפילו אמר שיש לנו 4 אפשרויות, ואני חייב להגיד שאת 4 אני אוהב. מעורב ירושלמי, קיגל ירושלמי, יש גם התלבטנו עם קובה ירושלמי. קובה ירושלמי ובייגלה ירושלמי. אני חייב להגיד שאני מעדיף בייגלה, אני לא יודע מה הוא הולך להביא, אבל אין כמו בייגלה ירושלמי. כשאתם באים לירושלים, כשאתם מגיעים לכותל, אל תוותרו. אז הבטחות צריך לקיים, אני לא וזה מאמין. בדיוק הרגע. אריאל המקסים, יום שלום. ירושלים שמח, מה שלומך? ברוך השם רחלי, אני מרגיש מצוין, כיף כל פעם להגיע כאן למנהרות הכותל ולכותל, באמת כל פעם מחדש זה מרגש, ואני אוהב להגיע לפה. אז רגע לפני שאתה שף והכנת לנו את וואו, הדבר מה האהוב הולך עליי פה? ביותר, ואני מריח פה כבר את הריחות של הבייגלה הירושלמי, איך זה להיות המדריך הכי צעיר? איך זה נולד בכלל? ואולי אני אשמח גם אם תשתף, לכבוד מה למדת להדריך במנהרות הכותל בגיל כזה צעיר? חד משמעית, אז נכון, אני בן 13, ו13 זה בר מצווה. אז אני הדרכתי את המשפחה שלי ואת החברים שלי כאן בבר מצווה, חגגתי בר מצווה במנהרות הכותל, תקשיב. וואו. זה חוויה שהייתי מציע לך לחזור בזמן אני גם ולחגוג בר חגגתי מצווה. בר מצווה בכותל. בכותל? כן, לפניך. שמע, זה זכות. זה זכות. זה זכות גדולה, כי זה גם אווירה עם כל המשפחה, מדהים. ולהעביר סיור, וללמוד את כל ההיסטוריה שלנו. ומי שלימדה אותי את כל ההיסטוריה שלנו זה כמובן רחלי המדהימה, שאני מודה לה באמת. הזכות שלי. אנחנו אוהבים אותך, ואני בטוח שכולם אוהבים אותך. אז בוא תספר לנו אריאל, מה הכנת כאן עבור חיילי צבא ההגנה לישראל וכל כוחות הביטחון ששומרים עלינו כאן? רחלי, הבטחתי לך שיהיה לך טעים בחך, אז הכנתי לך בייגל ירושלמי, שזה מתאים לירושלים. מה תקשיב, הסוד של בייגלה ירושלים? תקשיב, הבצק. הבצק. אתה צריך לעבוד בעדינות עם הבצק, אתה צריך לדעת לנוש אותו, אבל הכל יש
הכל כתוב, הכל מוכן. חבר'ה, מי שרוצה את המתכון שלי בעמוד האינסטגרם שלי, אריאל זיידן 99, אז אפשר למצוא את המתכון. המתכון אצלי דווקא בעמוד, הוא המוצי, הכנתי לכם מזונות, כדי שככה שתתאמו. אז אריאל, קודם כל אנחנו עוד מעט נחלק את זה לכל מי שהגיע היום לרחבת הכותל, לכל הלוחמים והלוחמות ולכל המתפללים. לוחמי מג"ב שנמצאים ממש כאן מעלינו. נעשה שמח לכולם וטעים. וטל, אתה קיבלת היום משימה להכין בייגל לירושלמי ולשים לב אני לוקח את המתכון אחרי זה, אריאל. ובאמת, תודה רבה, תודה אריאל, תודה שהגעת לכאן. ואנחנו ותשמור לי אחד, כן אריאל, לא לשכוח. מטעם אחר כך, אבל אנחנו חייבים לעבור לתוצאות של החידות. טוב, אז אני מרגיש שאנחנו ככה רגע לפני התשובות לחידות, אנחנו נעשה כאן קצת מתח. אני ממש מרגיש כאילו אנחנו מנחים את טקס המסועות, או לפחות את האירוויזיון. שכולם מדברים עליו עכשיו. אז ladies and gentlemen, תלמידות ותלמידים, החידה הראשונה שאלנו אתכם כמה שערים יש לחומות ירושלים כיום. התשובה היא 8 שערים. 40% מילדי ישראל ענו 8 שערים, וצדקו, כל הכבוד, אתם אלופים. אלופים, ובואו נראה אם הצלחתם גם לענות נכונה על חידת שר החינוך, ששאל אתכם דרך איזה שער פרצו כוחותינו לשחרור העיר העתיקה. התשובה הנכונה היא כמובן ד', שער האריות, וכל הכבוד ל-53% מהתלמידים שענו נכון, גאים בכם. ובשאלה השלישית אנחנו שאלנו כמה שמות יש לעיר ירושלים. כל מי שידע את התשובה ואמר 70, זו התשובה הנכונה, התשובה ב'. 58% מילדי ישראל ידעו את התשובה. וואו, אתם פשוט מדהימים. ונעבור לשאלה הרביעית שבה נשאלתם מהן 2 המילים האחרונות בהמנון שלנו, התקווה. והתשובה הנכונה כמובן ציון עכשיו אתה יכול לגלות להם. ציון נכון? וירושלים, ציון וירושלים. נכון, ו70% מהילדים 92%. לא שמעתי נכון, כל הכבוד. 92%. כל הכבוד לאחוזים הגבוהים שענו כל כך מדויק, ציון וירושלים. טוב, אם כבר הזכרת את התקווה, קודם כל אני רוצה להגיד איזו תקווה ענקית יש לנו עם הדור החדש הזה, הדור הנפלא של התלמידות והתלמידים. כל הכבוד לכם שידעתם, שהשתתפתם. ואם כבר הזכרנו את התקווה, את חושבת על מה שאני חושב? אני חושבת שכן, ונראה לי שהגיע בדיוק הזמן המתאים לשיר את התקווה. ועוד איך, ולא רק את התקווה, אלא את ההמנון הלאומי שלנו ביום ירושלים, כאן בכותל. אני חושב שזה הכי מרגש שיש. הכי מרגש שיש, ולצורך העניין נעמוד כולנו כאן בכותל, גם בכיתות, הבמה שלך. תלמידות ותלמידים, אני רוצה להגיד לכם תודה, לכל המורות וצוותי החינוך. מאוד מרגש. אנחנו רוצים לפנות לכל הצופים שלנו שעכשיו נמצאים איתנו בשידור החי והחגיגי הזה. כל מה שראיתם היום זה באמת חלק קטנטן מכל מה שיש לכותל להציע. אז אני באמת מבקש מכם, מכל המורות והמורים וההורים, אבל הכי חשוב, אתם תלמידות ותלמידים, קחו את החברות ואת החברים, קחו את המשפחה, קחו את הכיתה ובואו לסיור כאן בכותל, חוויה שלא תשכחו לכל החיים. אני בטוחה שהם יבואו טל, ואני רוצה להגיד לך תודה רבה. זה היה משדר נהדר לכבוד יום ירושלים, ותודה רבה לתלמידים ולתלמידות, למורים ולמורות שהצטרפו אלינו מכל רחבי הארץ. אין מתאים מלסיים את המשדר המרגש שלנו בשירת התקווה לרפואת הפצועים, ותקווה גדולה מכל הלב לאחדות שבינינו. אז בואו כולנו נעמוד בכיתות, בבתי הספר, ואתם מוזמנים להצטרף אליי ולשיר ביום ירושלים את ההמנון הלאומי של מדינת ישראל, התקווה. כל עוד בלבב בנימה, נפש יהודי הומיה, ופתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000,
אותם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים.